יש לך תחושה שיש מעבר, מי יוצר תמונה עושה פה סדר, אי אפשר לדעת זאת לבד, אם תרצה לגעת בו אולמד. זה לא קשה כי חלק נרתמו להם מים, אז הם רצו לעזור. תחשוב כולנו לא עצמי, ואז נראה אותה תמונה, נתקסם באהבה. זוכר את המשימה. למה זה לקח כל כך הרבה פעמים? כי לא שיתפו פעולה. תמיד איזה אחד לא בדיוק שם את היד על את האצבע על החור. בין חברים נולדה אמת, הם מתאחדים ממש כעת ומרגישים את התמורה.